זה כל מיני פרקים בהסברים, וכרגע אני אדבר קצת על רגע גיאוגרפי, שתבינו את התנאים, וכל מיני נקודות. אז גיאוגרפית, איפה אנחנו נמצאים? אז טוב, תראו, גב ההר, כולכם מכירים, גב פרשת המים הארצית מתחילה לרוץ פחות או יותר. ברמאללה, פחות או יותר כאשר רוצה אדם בזמן הקדום ללכת מאזור נגיד ירושלים או חברון לכיוון צפון על גב ההר, הייתה דרך אחת די ברורה, מוקדת, דרך האבות הראשונים של שושלב, עשו את המסע הזה ועשו את ה... והדרך עוברת פחות או יותר עם שינויים קלים ואחרים על ציר 60 של היום, ציר 60 הישן. כאשר היא מגיעה כאן לאזור שכם, כאן למעשה היא מתפצלת, היא רוצה ללכת צפונה, יש לך ללכת או מהשלוחה המזרחית או מהשלוחה המערבית. זו הסיבה אגב, כאשר יוסף עולה מאזור חברון לחפש את אחיו אשר רואים בשכם, והוא מגיע לשכם, הוא מחפש, הוא אומר לו עם שימו מכאן עוד עינה, הוא אומר לו הילך אי מזה, אי מזה הוא מראה לו מצביע בדרך, אנחנו יודעים על הכסים דרך, מצביע לו, הוא מחפש דרך. אותה גם פרשת המים הארצי מקבלת כאן תופעה ייחודית שאין לה אך ורע בכל פרשת המים. זה הרכס הנהדר הזה שאנחנו קוראים להם רכס תמר או רכס גידולים שתכף נדבר עליו השם. הרכס הזה הוא רכס שבו קו פרשת המים עובר דווקא ממזרח למערב. מה שגשם שיורד על הר איתמר, על רכס איתמר, המים שיורדים דרומה מתנקזים לכיוון מערב הדרך המלכתה ויורדים לכיוון הים, ומה שיורד כאן צפונה יורד לכיוון עמק בית דג'אן. עמק בית דגן יורד בסופו של דבר נחל תרצה ומגיע לכיוון עמק הירדן. יש פה אגב תופעה נוספת שנקראת שביעת נחל. הנחל מתחיל לכאורה ממערב לקו פרשת המים. Thank you.
כן, קבר. גם, ממש יכולים לראות בעיניים, אנחנו רואים את הנכסים החולים האלה של בעל חצור אלה, זה מטר מעל פני הים, הנקודה הגבוהה ביותר בשומרון, אחרי הנכסים, כן, שונים, ונקודות, כל מיני דברים שונים, נקודים ממש משונים, אז אנחנו רואים לנכס, נכס שבוע, כן, גדוע, ובעקבות מסורות הזאת, נדבר עליהם, עוד כמובן נראה, נקרא, נכס כיוונים, לנו את הנוף הזה, את הנוף הזה של רכס ודי, רכס ודי, רכס ודי, כן, אנחנו רואים פתאום רכס גדול וודי גדול. לכן יכול להיות אולי שהשורש גדה, כן, הוא מתאים להר הזה, הוא יודע, הוא הולך לנו את ה... מתנצח מאוד מעל סביבתו. לאחר מכן עמק תרצה, מאחוריו רכס שנקרא רכס גדיר, כנראה אל מול גדור שנמצא פה בין השני של נמל ירדן. אחר כך יש לנו עוד עמק קטן, לאחר מכן יש לנו את הר בזק, בין הלאה והלאה, ארץ רמלי, הר בזק, גלבוע. ועל כל הכמרים הללו של הנחלות של בני יוסף,
אל השם מאשר המפלטת מאשר הדרך. הלך הגבול אל הימין ואל יושבי אדום. אז בואו קודם כל ניתן לכם אוריינטציה עיתונאית של כיוונים כפי שהייתה נהוגה בעולם העתיק באזור הזה שאנחנו נמצאים. היום יש לנו GPS, כן, ויש והכל, אבל כבר נכון, היה לנו את המצפן. המצפן כמובן היא המצאה די מוכרת. הצד המזרחי נקרא קדמה. ואם ככה, שאיפה נמצא יד ימין שלי? דרומה. אז אני רוצה להגיד דרומה, מה אני אומר? יוון. עד היום, נכון? יוון, יווני. נכון? כשאני רוצה להגיד שמאלה, צפונה, שמה, נכון, נכון, שמאל, אחורה, הצד האחורי. מה יש לנו מאחורה פה בארץ ישראל? הים האחורי. הים האחורי היה, או לכיוון ימה. ימה, פנה, מערבה. כשאנחנו קוראים כל כיוון כלשהו במקרא, אנחנו צריכים להתייחס לאוריינטציה הזאת. ולכן, אם אומרים לנו שבן אדם יושב על פני אזור מסוים, על פני, על הפנים, איפה הוא יושב? אזרח. בוא נקרא עכשיו קצת תבין יותר את הפסוקים. הצבאי גבול מנשה, שנמצאים סביבה. אז למנשה הייתה ארץ התפוח, כנראה כל המישור או הכפרים או האזור של העיר תפוח עצמה. כבר אל גבול מנשה, והתפוח עצמה שיושבת בגבול מנשה, לבני אפרים. מה קורה משם? וירד לגבול נחל קנה נגבה לנחל. נגבה, מה זה נגבה? אמרנו, נגב, נכון? מנוגב ממים, נגב, דרומה. מדרום לנחל קנה אנחנו מורידים את הגבול כאשר למה הוא כותב לנו נגבה לנחל? הערים האלה לאפרים בתוך מנשה, בתוך הגבול של מנשה יש ערים של אפרים וגבול מנשה מצפון לנחל, זאת אומרת הגבול של מנשה נמצא מצפון לנחל. ראית אותו צה בסופו של דבר איפה הנחל הזה יורד? יורד הימה. אז מסכם לנו הפסוק בצורה מפורשת, נגבה לאפרים, החלק הדרומי שייך לאפרים, וצפונה למנשה, והיה הים גבולו. זאת אומרת, בים, אין שום נחל, פוגש את הים, עד שמה ככה היה הנחלה, ככה היה החלוקה, צפונה למנשה ודרומה לאפרים. לא אלאה אתכם יותר מדי הצורות ציוי, אבל לפחות את חלקם כדי שנבין איפה אנחנו נמצאים. קודם כל, לגבי המחמטה. נתחיל שתי גישות לגבי המחמטה, האם מדובר בשם עיר, שם מקום, או בשם אזור או עצם גיאוגרפי. חלוקות הדעות, תכף אנחנו קצת טיפה יותר, אבל אני אלך קודם כל להסביר את אלה שרואים במחמטה שם מקום. ובאמת אותם אלה שרואים את המחמטה מנסים לזהות אותה ממזרח על פני שכם. אז אולברייט היה הראשון לדון בזה, והוא מצביע נקודה שנמצאת בירידה מכיוון ברכה ממש לפני שאנחנו
הולכים אל הכביש, יש את המעיין, אין מחנה, אין אמשה, נכון? חיר בית מחנה, בוקה, נכון? על פני שכם אומנם המכנתה בגדול מה שמנסה לזהות כמו בטווח הנהל פוקה נמצאת על זה אבל לא פחד בלי סיפור אני נותנת יותר לכיוון מערב ולכן ולכן את חיר בית מחנה הוא מזהה עם יישוב אחר שנקרא מחנה יישוב שומתי גם עליו נדבר כתובה בהמשך כן מבית ראשון, וכך כתוב בזה, בתרגום השני, אקסמון מצפון לתרמה. תרמה, איפה זה תרמה? אתם מכירים בוודאי את הסיפור של אבימלך, נכון? שניסה לגלוך כאן באזור, נכנע לסכסוך בסופו של דבר עם בני שכם, נקרא את הסיפור הזה כתוב, אבל אבימלך עובר למקום שנקרא ארומה, ובהמשך גאל בן עבד, כך כתוב, שולח אל השליחים בתרמה, אז כן, אליו בתרמה, תרמה כנראה פה שם של הרומה, רומה, תרמה, כאן היא נמצאת, ובכן בקביצות הכסלה, אתם רואים איזשהו אשן שם מהמזבלה המקומית, ומעליו מתנשא גבעה נישאת שאנחנו רואים בחלק השמאלי של התל, זאת אומרת, החלק השמאלי של אותו גבעה טיפה יותר גבוה מהחלק הערבי של החלק עיר חשובה עם היסטוריה מתקופת ההתנחלות, כן, שופטים ועד מבצר שומרוני וכולו לא נדבר עליה כרגע. המקום הזה נקרא תל רורמה, רורמה, כן, עין רי שבב מבאי, מזהה, מזוהת על פי רוב החוקרים ועל פי הממצאים בשטח כאותה ארומה, וממילא תרמה יושבת כאן. לכן אם אנחנו מסתכלים אם כך, היישוב או האתר היחידי שאנחנו מוצאים ממש מצפון לתרמה, אתר ברזלי, הוא כאן באזור של חיר בית אבן עצר, וזה ניסיון של קלעי לתמוך אולי בהוצאת הזיהוי של אליגר. בכל מקרה, קלעי עצמו כתב נאמן, מסבירים בכלל שהמכמתה היא שם של מקום ולא שם של עיר. הם מנסים לקרוא שכתוב המכמתה, דרך העיר מצוינת בשם של העיר, כן? גזר, ירושלים, בית אל,
ללכת עם ה-A הידיעה בהתחלה, אלא אם כן זה אזור, אתה צריך להגיד על האזור, זה האזור הזה, המכבטן. ולכן הם טוענים שהאומר של הר כביר הוא אותו המכבטן, או כמובן גליל וזאת טובית, כן, תזהים את כל העמק הנפוצה כאן שהיום הרבה מופיע בשם עמק המכבטן כאותה המכבטן, רק הערה קטנה, לגבי לשומרים אי הידיעה וכולו, אנחנו רוצים שגם ההי, כן, נקראת ההי או הגרר, נקראת הגרר, ולכן זה לא אומר בראייה. מה שלא יהיה, אני קצת יותר מדי הרחתי בהתאות הזיהוי, אני חושבת, זה בסדר מידה, בהצלמה שלך סיבנו, או איפה שאנחנו נראים כאן, או בעמק שנמצא למנגן יותר מכאן או מכאן, אבל בכל מקרה נמצאת בפושלם, אל מול פרישלם, ואנחנו כאן לצייר את הנחלה, ולהמשיך איתה, אמרנו שיורדת, רומא, נכון? יורדת נגבה ומגיעה למקום שנקרא עין תפוח. תפוח מזוהה היום על ידי רומא, כמעט, כמעט אופן ודאי, במקום שנקרא תל אבו זרן, צומת תפוח, נכון? תפוח שהמתחדשת בצפון השומרון, בעצם בשומרון. תל אבו זרן, לידו יש יישוב שנקרא יסוף, והיא משמרת את השם יישוב. כבר יש שבוע מעיין למטה, יושבי תפוח, לא ניכנס לכל האריכות בזה, אבל יש שם עיר ויש את סביבותיה. אמרנו שהעיר עצמה שייכת, נקרא, בואו נעזור לכם, למנשה הייתה תפוח, הייתה ארץ התפוח, לתפוח, אל גבול מנשה, לאפרים. באנו על הערים המבדלות שנמצאות לאפריים ומנשה, כאן זה הזמן, ושוב פעם אני בכוונה מילה שתהיו קצר, אז אני כן מעריך טיפה כי זה מאוד מעניין לשמוע. טאבגר, אהרון טאבגר רשם מאמר מאוד יפה בכנס מעבר שכבול היה כנס החמישי, נכון? שישי, סליחה. כנס במעבר, אני ממליץ לכם כל שנה, תמיד מיד אחרי סוכות, לפעמים יום באיסור חג סוכות, לפעמים יומיים אחרי, כנס שמגיעים מכל הארץ ושומעים על מחקרים ביהודה ושומרון. באמת, היום הכנס הזה הוא אחד מהמענים והמובילים בארץ, ובזכותו של אהרון טאבגר מנהל את הרפורמה. ובקובץ השלישי, אם אני לא טועה נכון, יש לך את המאמר על הערים המבדלות לאפריים במחקרי איו"ש. אז באמת בקצרה תסביר לנו מה אלו הערים המבדלות, נזכור שיש ערים שנמצאים לאפריים בתוך מנשה, כן, וגם הפוך, ונשמע מפי כותב המאמר בעצמו. נחל קנה, אחד משני נחלים הגדולים בשומרון, שבעצם
בתוך נחלת מנשה, ואנחנו יודעים שנחל קנה זה הפסוק הבא. עדיין שייכים למנשה, מצפון לתפוח, אבל הם נמצאים מדרום לנחל. רק המשולש הזה, שזה מדרום לנחל, מצפון לגבול. זה הנקודה היחידה. אז לא מתקשיב לי, מה שהם ניסו להגיד שיש שם שיבוש, שזה יכול להיות מצפון לנחל, מילים כאלה, או שאני מפסיקה, כמו שאתם חורש טבעי.
שלי, זה מה שמסביר. נחלה אחת, תמורה אחת, ואני אבא, ואני חושב את כל אחד מהדודאי. לכאורה זה הדבר הכי חצוף שיכול להיות. בני יוסף, גם אפרים ומנשה, ומבית חורון, מבית אל, עד לעמק ישראל, שתי נחלות הכי עצומות שיכולות להיות, תשמעו את זה לבנימין, איזה רצועה קטנה, תמות, ומי שאולי נחל, נחל אחד, אני חושב את כל אחד, אני חושב את כל אחד, אני חושב את כל אחד, היער עובר אותו, ואתה מתכוון את היער, ויש לי אותו, שמנשה לא, כי בצד שמנשה זה איזו קרטוני, זה מסילה אחר. לכן התוואי הגבול זה ממש יפה, איך הוא עובר בין הצלגים הקשה של הכמרת, בין הכמרת, המקום שמתקור השלב הראשון של ההתיישבות, בשלב הזה הכל היה מיוער, אי אפשר להתיישב בנחלת אפרים, ולכן הם בצפיפות ביחד עם מנשה, וזה מה שהוביל את התמונה. לאט לאט, ברוך השם, הקדוש ברוך הוא אפרים הקשיבו ליהושע בן נון, ואז הם הלכו גם לבית הזה וגם לארומה, וגם לאזורים היותר דרומיים של הר אפרים, התחילו לברך את הים, דרך אגב, אדם זרטל, שהוא גם נגע בנקודה הזאת. ורק בתקופות קצת יותר מאוחרות, זה יותר קשים להתיישבות שיש את יער. אפשר לראות את זה בפרקטית, את המדרג הזה ש... אנחנו נדבר על זה רצון. מה? אין כאן יער. כן, גם על זה, לפחות כדי יתר ועוד ועוד, אבל גם שבא בני אפרים צריכים להתנהל, גם שהם התיישבו פה היה פה יער, והם נקרא בסיפורי המקרא. הם לא יודעים את כל היער, הם באותים את המקום שהם יושבים. אם נקרא את סיפורי המקרא, אתה תראה שהיה פה יער, ואפילו יער עם כמה חיות מאוד נכבדות. עכשיו נפנה את פנינו דווקא לכיוון מזרח, ובין הכלילות רק על... אמרנו שאנחנו נמצאים על גבול הנחלות. מה? אמרנו, אוקיי, אנחנו יודעים מה הגבול של מלך אפרים ומלך מנשה ערבה. מה קורה לכיוון מזרח? פה אנחנו חוזרים לפרק המקורי, פרק של זי. אז אמרנו, מתחיל לכיוון מערבה. רגע, למה מערבה? מה אמרנו? שימו לב, מה קורה לבדיקה הזאת? היא הולכת לכיוון מערב, נכון? המחמטת אמרנו, נמצא בצפון, שנמצא כאן מצפון, מנסה בגבול מזרחה טענת שילה, ועבר אותו ממזרח לנוחה. אוקיי? שנקרא טענת שילה, כן? אבל הוא עובר אותה מזרחה, כן? מזרחה, הוא נוסע, הולך מזרחה לכיוון מקום שנקרא טענת שילה, ועבר אותו ממזרח ינוחה. זאת אומרת, שימו לב כמה הפסוק מדייק לנו. קודם כל הוא אומר שהגבול יורד מזרחה למקום שנקרא טענת שילה, ואז הוא עוד יותר מדייק. כשאתה יורד עם הגבול הזה מזרחה, שים לב, אתה
אתה עובר ממזרח למקום שנקרא ינוחה. משם וירד מינוחה האתרות ונערתה ופגע בירך. ממש בקצרה סוריו של אותם מקומות. יש לנו מקום שנקרא בהמשך חירבת נאנה השם קיים, האזור קיים, ממצאים בחורבות מתאימים לתקופות. הגיוני יותר שחורבת תאנה עליונה, והיא תאנה, חורבת תאנה, איזה תאנה? תאנת שילה, למה תאנת שילה? נושא למאמר אחר, לא אעריך לכם, אבל אותו שם נשמר בחירבת תאנה, כן? פוקה. אז אנחנו יכולים לצייר את הגבול יחד עם ודי שנקרא ודי טלה, או יש כאלה שסמכה מציירים את הציור, את הגבול כאן, על הרכס, רכס הגידונים. מחלוקת בין החוקרים, זה יכול להיות בוודי, זה יכול להיות בשניהם, הם מספיק ציונים גיאוגרפיים חריפים שאפשר לראות אותם בשטח. משם יורדים לכיוון תאנת שילה קטנה. בהמשך אנחנו מוצאים תקופה יותר חזק שמוצאים לכיוון ההר, מקום שנקרא אנבי אינון. אנבי אינון, שיבוש של השם ינוחה, כן, ינוחה, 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 כשאתה עוקה לפעמים סיום של מילה באופן גרונית, אתה מגיע או לעין או לחטא גרונית, ולכן ינוחה מגיע להיות ינוח, ינוח, ובפי המקומים אחר כך המוסלמים שמגיעים לכאן, ויש להם כאן מסורת על אמרת הכוארים של פנחס, אבישוע, ו... הם מאמינים גם את קבר, זאת אומרת, המסורת בהמשך, של קבר יהושע בן נון, נביא יהושע, כאן הרי שינון, שמתאים, נביא שינון, כלומר אנחנו נקרא את השם הנביאות, אבל האתר עצמו, אם נמצאים מהתקופה, אבל הוא בא למעלה, ולכן מחדד לנו בסוגל כאלה, והייתי נקרא שם, נחל, בעבר הגבול, נזרחה לידו. על גבול הנחלות בתקופת ההתנחלות אנחנו נמשיך לשים לב לעוד כמה אתרים מקראיים במקום. כשאמרנו הארץ נושאת את שמותיה ומסורות של אירועים מקראיים שהתרחשו כאן ועברו מאב לבן, כן? לפי הדורות השמות והמסורות נשתמרו כאן. אז אנחנו ניתן כמה נימה בכמה מהנקודות בהם נדבר על אחד מהמקרא היפים והגדולים שמתרחשים כאן באזור. אז קודם כל דיברנו מקודם על הגבול של הנחלות ודיברנו על הוודי שנקרא ודי אום עטלה או ודי המעלה, ודי עטלה סליחה, ודי עטלה, ודי כן, עמק, עמק המעלה. לכל מי שרצה בעולם בתקופת האבות ובתקופת הנקרא גם אגב לאחר מכן ואפילו עד עצם היום הזה עד מלחמות ישראל להגיע מעבר הירדן ולעבור לכאן לארץ ישראל, אחד מהמעברים החשובים היה מעבר יבור שנמצא מעבר אדם, כן, שנמצא במדינת הירדן, ומשם על מנת לעלות כאן אל גב ההר וממנה להמשיך לתוך הארץ היו מספר דרכים. הדרך העיקרית והחשובה, כי היא הייתה הרחבה ובה היה אפשר להתנהל עם מרכבות וסוסים, הייתה דרך שנקרא דרך מבוא השמש. הסברנו לכם מקודם את האוריינטציה המקראית, מבוא השמש, מאיפה מגיעה השמש, ממזרח ומבואה, מאיפה היא הולכת, מערבה. זאת אומרת, דרך שהלכה ממזרח
למערב, פחות או יותר כמובן, והמקום, הנחל, נחל תרצה, שמגיע ממעבר ירוק, הוא בהחלט דרך מבוא השמש המקראית, שבו דרך ראשית שמגיעה ובסופו של דבר עולה עד העיר שכם. אברהם אבינו, כאשר הוא עולה, הוא מגיע, עובר את הירדן, מגיע לארץ ישראל, מה התחנה הראשונה שהוא מגיע? שכם. בשכם הוא מקבל, עולה את המזבח, מקבל את ההבטחה, אין קום והתהלך בארץ, מה שאנחנו עד היום, הארץ, מה זה? לא, מגיע לשכם, תחנתו הראשונה של אברהם. אלוני מראה, שכם כתוב, מפורש. הוא מגיע לאזור הזה, זה המקום, כולם מדרך מבוא השמש. גם יעקב, כאשר הוא מגיע, והוא חוצה את מעבר יבוק אחרי המאבק עם המלאך ואחרי הסיפור עם עשיו, הוא עולה גם כן ורוצה להגיע לכאן. שימו לב, יעקב אבל הפעם קצת נזהר, כי היה לו מפגש מאוד טעון עם אחיו עשיו. עשיו הוא מבטיח לו, אני אבוא לבקר אותך, נכון? הוא אומר לו, אני אבוא לבקר אותך, עוד ניפגש. הוא הולך, אבל לא נכנס לארץ ישראל, אני מאמין עם איזשהו קצת חשש בליבו. הוא הולך דרך העמק והדרך הראשית, מי יודע מי שליחיו של עשיו נמצא. הוא בוחר לו כנראה דרך אחרת, שנקראת דרך שעוברת בדיוק בוואדי הזו, דרך עתיקה, שעוברת בוואדי התעלה, ואם תסתכלו במפה, זו דרך שגם היא עולה מכיוון היבוק, מגיע, יש לה בהמשך גם סעיפים, סעיף אחד עולה מדרום לרכס הגדעונים. שם אגב יש את מצודה חשמונאית, בקרבת רייס, זה גם שם המצודה ששומעת על הדרך. כאן הדרך הזאת יוצאת אל עמק בית הגג, כפר סלם. שימו לב איך הפסוק אומר, סלם זה זה ויבוא יעקב שמה, זה נרחת נדבר עליה, כפר סלם, שימו לב ממש מתחתנו, ויבוא יעקב שלם עיר שכם אשר בארץ כנען בבוא מפדן ארם, ויחן את יצב שם מזבח ויקרא לו אלוקי ישראל. זאת אומרת, הוא גם קונה את המקום שהוא פונה בו ממזרח, ובהמשך גם במקום הזה ייקבר, וזה אחד המקומות שאנחנו יכולים להגיד בוודאות גיאוגרפית איפה נמצא קבר יוסף, אבל זה נושא לדיון אחר. רש"י על המקום אומר, מה זה ויבוא יעקב שלם עיר שכם? שלם בגופו, שלם במומנו, שלם בתורתו, אבל כבר נכדו של רש"י הרשב"ם ששלם זו שם מקום, ואז צריך למילה הפרשנות, זאת אומרת, הלשון של המקרא בדרך כלל היא קצרה, ואם כתוב ויבוא יעקב שלם עיר שכם, זאת מקום שנקרא שלם, הנמצא עיר שכם, אבל עיר הוא פותח, ואיפה מי? על פני שכם ממזרח, וכן אל מול העיר שכם ממזרח, נקבע שנקרא סלם שמשמר במקרא, בסוף אותה עלייה שממנה עולה יעקב, ומגיע לפרק שלי. אנחנו נקרא שם סיפור יפה, אבל אם תמיד אוהב לקרוא סיפור המקרא, אין כמו לקרוא סיפור כאשר אתה יושב בזירת ההתרחשות. של מנשה, אנחנו יודעים שנחלת דוד עזר על פי שמות הערים באותן תמונות משלוח שנשלחו לעיר המלוכה שומרון, יכולים לנתח ולהגיד שכל האזור הזה של הר ברכה וסביבתו עד הגבול הצפוני הרכס של חומש, שם נמצא כבר
עזרי, אתה שומר את השם אביעזר, הוא נחלת אביעזר. עכשיו אנחנו צריכים לחפש את השם עופרה. בדרך כלל יהיו ערבים שינו כל שם בשם עופרה לשם, די ותאיבו את השם, יפה. ולכן הצעות עושים לעופרה, אביעזר, וכל מיני ערי די ושם עופרה, ועד די ושנמצא את חיר ואת הדי בבית כל השומרון, ודי ושם במשולש וכן על הרבה עופרה. בקצה הוא נקרא מקום בשם חיר בית עופר. חיר בית עופר, מי שמרת את השם עופר, שם של ראשונה, משהו שהוא נקרא מסגרית, היא הייתה קיימת כבר, נתקד בשם עופר, למלוך, אמר שגם המלכים שלו לא ימלכו, אבל הוא כמול החזקה, כן? גדעון היה השופט, הוא שמח. 70 נסיכים, הם החמול אותה חזקות, הם החמול החזקה. אתם עדיפים שכל השבעים ישלטו בכם? אם ישון בכם איש אחד, לא סתם איש אחד, וזכרתם כי עצמכם ובשרכם אני. ואת הצעה בהחלט נראית לעניין, וידברו אחרינו עליו, באוזני כל בעלי שכם את הדברים האלה. ויית ליבם אחרי אבימלך כי אמרו אחינו. בקיצור, מתחיל פרק שבו מנסים להמליך את אבימלך למלך על האזור הזה שנקרא אזור שכם. ומתחילים את המבצע, ויתנו לו 70 כסף בבית בעל ברית, בתוך שכם נמצא מקום שיהיה קוראים לו בעל ברית, תכף נראה את המקום הזה. ויסגור מהם אבימלך, מה עושה אבימלך, נסגור להם מאפיה, אנשים רצים מפוזים, ויתנו את טפח, כן? חיסון. הורג את כל 70 האחים שלו, למעט למה הוא יתכבד את המצל והצל והטפח, ומלך עושה את חזרה Baby.
מנגל, שרים, יער גולן, כזה על אישי שם. ואז במקרה קורה, וישר בן, וישר רבי מלך הנוסר, שמושר, וישר מלשון שרה, ורבי מלך סורר, מלשון שרה של השנים, השרה מגיעה למצב שבו, נשלח אלוקים רוח רעה, ולבין בעלי שכם, ויבידו בעלי שכם באבי מלך. מה עושים? ועשינו לו בעלי שכם הערבים, על ראשי הערים, והגזלו את כל אשר יעבור עליהם בדרך, ויוגד על אבי מלך. אבי מלך הוא יושב מלך, יש לו משרתים חקלאים. הם עולים פה לעשות חקלאות על ראשי הערים, והסקר הארכיאולוגי כאן מלא במתקנים חקלאים שמלמדים פה על תעשיות שבן ויין ועוד ועוד ועוד. על ראשי הערים הללו, כי אם אתה משתם סיבור, מעניין, ואני אתן את זה במאמר מוסגר, בתרגום השירים, דווקא כאן שמגיעים למילה בדרמה, אתם יודעים איך מתרגמים תרגום השירים את המילה בדרמה? בסתר. אומרת, נשלח, מלכים אל המלך בסתר, נגיד תרגום של פרסום של מקום, נתקבים בדרמה. זאת אומרת שדרמה הוא מנהל אותה שאהוב. מה קורה? היה גם המלך מלך שמה במבצע סיפורים נתונים יפה מהמבצע כל העיר, כל העמק הוא שולח מערבים בארבע כוחות שונים היה גם מייצג יעד בנבד ויעמוד פתח העיר למטה עומד בעמק, כן? גם בבוקר, השמש זורחת ממזרח משקיף על כל הערים מאחורינו, תסתכלו במפה, נפעה, נסתת כולה מעל סביבה
לירושלים היה מהלך מיום לכל צד, וזו היא תשובה. כרם רווי
אולי כן צריכים לעלות את הפירות הרביעית, הרביעית, סליחה, לחלל אותם, כן, את הפירות הראשונים שקורים בשימוש. כן, היום הכפר ג'וריש, כן, הוא חיר בן ג'וריש, חיר בן ג'ורייש, חיר בן גירש, שנמצאת כאן באזור של הכרמים, כאן בקנאים, כן? גם האדומים שהתגיירו וישבו בכפר אדומה, כפר אדומה, שנמצא דרום מזרח, שרק היו חסרים בו אגוזי פרק, תפלאות
בשביל למלא את החסר הזה בכלל. חיפושים מאוד משותפים, ואתם רוצים לקבל את משהו שמרחין מעצמם, אתה תפס את האפריקוס, וכבר אם נשאר לך רק אפריק. אז בית פוריך משמר עד היום את אותו אפריקוס האימפרת המקראים. אנחנו נמשיך מכאן, ובנצר, שם נספר את אחד הסיפורים היפים והמיוחדים במעמד עם ישראל. אני מציע שיגיע לכאן, יהיה לו יותר קל. הקדוש ברוך הוא מצווה את ישראל, כשמגיעים לארץ ישראל, לעשות מעמד שנקרא מעמד הברכה ומעמד הקללה. איפה עושים את זה? אז מאחר ובזמן שהקדוש ברוך הוא מצווה את עם ישראל, בני ישראל נמצאים למעשה במדבר, הם לא מכירים את ארץ ישראל, הם צריכים הכוונה מדויקת למקום שבו צריך לעשות את הברכה ואת הכללה. ולכן מדליק להם הקדוש ברוך הוא את הווייז. כן? תנסו, הווייז יש לו כל מיני הנחיות, יש בצורה של אישה, יש בצורה של גבר, יש בצורה שמפורטת, יש בצורה של רסר, מכירים? כן. בוא נשים אותו בכל מקראי, בסדר? ככה הציווי. והיה כביאך השם אלוקיך אל הארץ אשר אתה בא שמה לרשתה, ונתת את הברכה על הר גריזים ואת הכללה על הר עיבל. מגרד הנהג הישראלי שמה במדבר אומר, הר גריזים, הר עיבל, שם זה, בלללנד, שם בארץ כנען. מסוכן להגיע לשם. בוא נפעיל את החבילת גלישה ונפעיל את הווייז. הלו המה בעבר הירדן, בעבר הירדן. הבנו, לא צריך לצאת, עוברים את הירדן. אחרי דרך מבוא השמש, כאילו סך מבוא השמש, דרך מבוא השמש, מה אמרנו? נחל תרצה. נחל תרצה, עולה על המחלף, עולה על נחל תרצה. בארץ הכנעני, אוקיי, הוא מסתכל, הוא צריך להגיע, הכנעני אז יושב נכון פה באזור? בערבה, בערבה בלשון מקראית זה מישור, נכון? בערבה, מול הגלגל, הגלגל, אשר אצל אלוני ממרה, רק נופל לו הסימון, איפה שאברהם אבינו, נכון? אלוני ממרה, אלון אשר בשכם, אלוני ממרה בשכם, נכון? אני צריך לחפש פה גיל, אלוני ממרה, אלוני מורה, כן? אלוני מורה, אני צריך לחפש פה גלגל, ממול הגלגל, הגלגל הזה יושב במישור, וממול הגלגל יש את הר גריזים והר עיבל. אמרנו, הארץ נושאת את שמותיה, ה-PF, הסקר הבריטי, מגיע לכאן, ובאמת עושה את אחת מעבודות המיפוי המדהימות ביותר בעולם המודרני. המפה של היום, 90% ממנה מבוססת על אותה מפה PF, והוא הולך וממש שומע מהמקומים את השם, רושם, כותב, מסמן, איך נקרא המקום הזה לפי המקומיים? חירפה ג'לג'יל. ג'לג'יל משמר את השם גלגל. גלגל הזה יושב במישור, שימו לב, אולי הוא מתנסה מעליו, אבל יושב במישור. מה יש ממול? ממול אמרנו ממזרח, מה יש? הר גריזים, כן, סליחה, הר גריזים, הר עיבל. עכשיו הוא יודע איפה לעשות את אותה מעמד. ואכן, כאשר מגיע יהושע, הוא עושה פה מלאכת כיבוש זריזה, יריחו ואי, כן? ואת מלך הייתה לה על העץ עד הערב, כן? ומה ממשיך הלאה? אז יבנה יהושע מזבח לשם אלוקי ישראל בהר עיבל. קודם כל הלך להר עיבל דווקא, בונה שם מזבח. כדאי לכם לקרוא את עם נולד של זרטל על המזבח, על התגלית של המזבח שנמצא על המורדות המזרחים של הר עיבל, ולהבין איפה היה אותו מזבח ומה הוא עושה הלאה. ויעל עליו, או לא, כאילו כתוב מזבח אבנים שלמות, לא הניף עליהם ברזל, יעליו עולות השם וכו' וכו', וכל ישראל וסקינה ושוטרים ושופטיו עומדים מזה ומזה לארון נגד הכהנים והלווים. זאת אומרת, הם אומרים כנגד, הכהנים והלווים עומדים במקום מסוים והם אומרים כנגד, כן? חציו על מול הגריזים וחציו אל מול הר עיבל, כאשר ציווה משה עבד השם לברך את עם ישראל בראשונה.
אחרי כן קרא את כל דברי התורה, הברכה והכללה, ככל אשר, ככל הכתוב בספר התורה. מסכם מספר ישוע ואומר, לא היה דבר מכל אשר ציווה משה שלא קרא יהושע נגד קהל ישראל, אנשים ואנשים ועתה והגר הולך בקרבה. חבר'ה, מעמד מכובד, מעמד מאוד דיוחד. ברכה והכללה, מקבלים את הציווי בארץ ישראל, במדבר, יהושע מגיע וממש ממלא אותו כאן, ואיך הוא היה? אנחנו רוצים להבין איך היה הכללה. מספרת לנו מסכת סוטה, פרק זין על פרקים, כותבת כך, ברכות וכללות. כיצד? איך עשו את הטקס המרשים הזה? כיוון שעברו ישראל את הירדן, באו להר גריזים ולהר עיבל שבשומרון, שבצד שכם אצל אלוני ממרא. ככה מפרטת לנו המשנה הגמרא. ולאיפה? איך יודעים את זה? מביאה הגמרא את הציטוט של הווייז, כן? הלא המה בעבר הירדן וכולו, ולהלן הוא אומר, ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה. מה אלון מורה האמורה? להלן שכם. אף אלון מורה האמור כאן שכם. זאת אומרת, זה אותו אלון מורה שאליו הווייז מכוון. אחרי דרך מבוא השמש, מקום שהחמה זורחת, זאת אומרת הולכים ממזרח למערב. מסביר כאילו מפרשן את הווייז. בארץ הכנעניה יושב בערבה מול הגלגל אצל אלוני ממרא, זה הר גריזים והר עיבל שבין הכותים. כי אז באותה תקופה הארץ הזאת היא שומרונית. אבל יש ויכוח קצת, הייתי אומר עמוק תיאולוגי, בין כמה חכמים, תנאים, שרוצים לראות את האוטופיה. קשה להם, הם לא מבינים. מה קורה? לכאורה, בדרך ניסית, היינו צריכים לבוא לכאן, לכבוש את הארץ בניום, לעשות מעמד ברכה וכללה, ולנחול את הארץ. מה שקורה בפועל, מגיעים, מתעכבים במלחמות, כובשים את היורחו, סיפור של החן, כובשים את האי. מה קורה כאן? אותו אגב מתח אוטופי אידיאולוגי קיים גם היום. כשאנחנו אומרים איך ייבנה בית המקדש השלישי, הרוב אומרים ייפול מהשמיים, המשיח יבנה, משיח יבוא. רוב, אם באמת נסתכל, כשמסתכלים על הפן ההלכתי של בניית בית המקדש, אתה רואה זהירות יתרה ומופלגה, אף שולחן ערוך לא עוסק בזה. היחיד שמתעסק בפועל ממש עם הלכות ברורות בנושא של בניית בית המקדש, זה הרמב״ם, בהלכות מלכים. והרמב״ם אומר, רבותיי, בית מקדש ייבנה בדרך הטבע, על ידינו. ואנחנו נבנה את בית המקדש, וכך תבוא הקהולה. ואם רוצים לאזן בין שני הדברים, אז יש באמת את האוטופיה. אנחנו מתפללים לקדוש ברוך הוא, רוצים, חפצים, ואפילו לפי הרמב״ם, אותו רמב״ם שכותב שאנחנו אלה שצריכים לבנות והכל, הרי זה אחד מעיקרי האמונה של הרמב״ם, מאמינים באמונה שלמה בביאת המשיח, ואף על פי שיתממה היא כל דרך אלו בכל רגע שיבוא. אנחנו מאמינים שמשיח יבוא בכל רגע. תקיעה, כל העננים מביאים פה את כולם, שופר, כולם הולכים, נלמים, בית מקדש נופל מהשמיים, אוטופיה מוחלטת. רבותיי, להתפלל נס זה בסדר גמור. אנחנו עם ישראל, אנחנו צריכים להתפלל לניסים, כי אנחנו הבנים של הקדוש ברוך הוא. אם כבנים, אם כעבדים, אנחנו הבנים. אבל אין סומכים על הנס. להתפלל לנס זה בסדר, לסמוך על הנס אין סומכים. ולכן, כן, זה צריך לבוא בגאולה ובידיים שלנו. גם אז, עם ישראל נכנס לארצו באוטופיה, אכן, אותו יום צריכים לעשות הכל. אבל בפועל, במציאות זה לקח פחות. אבל הסיפור הזה חורה לכמה מתנאים, ושימו לב מה כתוב. דברי רבי יהודה, כל מה שאמרנו שמגיעו והכל דברי רבי יהודה. רבי אליעזר אומר, איזה הר גריזים והר עיבל של כותים, שנאמר על המה בעבר הירדן, מן הירדן ולהלן. אחרי דרך מבוא השמש מחום שהחמה שוקעת, בארץ הכנעני, והרי פה ישב החיבי, כי אתם יודעים, החיבים ישבו פה, אנחנו יודעים, מבני שכם. היושב בערבה, איזה ערבה? זה בין ערים. מול הגלגל, אין פה שום גלגל, איפה אתה רוצה גלגל באלוני ממרא? ולכן, מה מקיים רבי אלעזר, הר גריזים והר עיבל? אלא אומר ככה, שתי גבשושיות עשו, איך שבני ישראל עוברים את הירדן, הם מקימים שתי גבשושיות, שתי גלי אבנים, קוראים לזה הר גריזים וזה הר עיבל, ומקימים את מעמד הברכה והכללה. למה? קדוש ברוך הוא ציווה.
רבי אליעזר לא יכול לקבל את העובדה שעם ישראל נכנס, מתעסק עם כיבוש והכל, ורק עושה זה מעמד הכללה והברכה. הוא אומר, זה חייב להיות באותו יום. ולכן, שתי גבשושיות עשו להם. אנקדוטה יפה במפת מדווה שניצאת מעבר על הירדן, כנראה מהמאה השישית לספירה, נושאת מסורות קדומים, אוסוויוס, כן, שאב הכנסייה הנוצרי עם הרוינימוס, למעשה מזהה אתרים תנכיים, שאנחנו רואים אתרים כאן, ואנחנו יכולים ללמוד הרבה על מסורות של ארץ ישראל מאותה מפה, אנחנו רואים פעמיים את הר גריזים והר עיבל, פעם אחת ליד יריחו, ופעם שנייה כאן. איך הר גריזים והר עיבל מגיעים ליד יריחו? לפי הדעה של רבי אליעזר, ששתי גבשושיות עשו להם, הרי הם חצו איפה שאזור יריחו, כן, בערבה, מה שנקרא היום קסר אל יהוד, עשו שתי גבשושיות, והנה אנחנו מוצאים במפה אחת את שני המסורות, או את שני, את אותה מחלוקת בגמרא. בקיצור, באים הגמרא ומנסים לאזן שבכל אופן, הרי גם הגמרא מבינה שבהחלט יש פה ערבה, ויש פה אלוני ממרא, ויש פה שכם, ואם ככה, איך מאזנים בין הדברים? אז היא אומרת, הדייתא דרבי יהודה, היה פה נס, 120 מייל הלכו באותו היום. הבנתם מה עשו בני ישראל? נכנסו לארץ ישראל, עלו את נחל תרצה, הגיעו, עשו מעמד ברכה וכללה, סטו בסיד את כל דברי הכללה וזה, סיימו את הטקס, ירדו למטה חזרה, והתחיל כיבוש יהושע, מה שנקרא. וואו, זה חייס. לעומת זאת, על דייתא דרבי אליעזר, לא זזו ממקומה. אוקיי? בא, תנא רבי אליעזר בן יעקב, אומר לו, בא, כתוב להשוות להם את הדרך, ולומר, בדרך ילכו ולא בשדות, ביישוב ילכו ולא במדבר, בערבה. בקיצור, ממשיכה הגמרא דברי פרשנות. עוד דבר יפה שמביאה הגמרא, בתקופה ההיא שהגמרא נעברת, יש את הסיפור עם השומרונים, השומרונים מקדשים את הר גריזים, נכון? ואנחנו מקדשים את הר הבית. אז הם מנסים להגיד, הנה, אתם רואים, מעמד הברכה והכללה בהר שכם, אומר להם, לא חידשתם דבר. במפורש כתוב שזה בשכם. ממשיכה על ה... אגב, בסופו של דבר מאזנת הגמרא ואומרת שרבי ישמעאל, רבי ישמעאל אומר, כל ביות שנאמרו בתורה של באו, זה לאו דווקא באותו רגע, אלא לאחר 14 שנה נאמרו, שבע כיבשו, שבע חילקו וכו'. בקיצור, והוא מיישב את המחלוקת. ממשיכים הלאה ואומרים איך היה המעמד, שימו לב איך התנהל המעמד. שישה שבטים עלו לראש הר גריזים. כן? שישה שבטים עולים שם על הראש. ושישה שבטים עולים לראש הר עיבל, ומה קורה עליו? והכהנים והלווים והארון עומדים מלמטה באמצע. הכהנים מקיפים את הארון, הלווים את הכהנים, וכל ישראל מכאן ומכאן, שנאמר ביהושע, וכל ישראל בזקנה ושמונה עומדים מזה מזה לארון, ומוכרים את הכהנים בברכה. וסיימו בכללה. אם אתה מחפש מקום שבו אתה יכול להעמיד מחנה ארון, כן? ארון, כהנים, לווים, נכבדי העם, ולהפנות את הפנים גם אל הר הגריזים וגם אל הר עיבל, אנחנו עומדים במקום כזה. פה עומדים העם, 60 ריבו, תחשבו איזה קול מהדהד כאן בוואדי ויאמרו אמן, כן, אומרים את הברכות, אומרים אמן, אתה שומע אמן. בטח החזן פה ככה עם קולו המהדהד כאן, שומעים אותו כולם, ואחרי כל אחד כזה אמן שמהדהד ומאש מרטין כאן את כל האוויר. וגם אותך, אף אחד לא צריך לנקוע את הראש בשביל להסתכל למטה ומסתירים לו והער משתפל וצריכים לרדת טיפה לאמצע ולעשות ככה. כאן כולם רואים את כולם, הרבה יותר נוח והרבה יותר, הרבה יותר הגיוני. אתה גם מקיים את הציבורי, גם רואים אותך, גם מעמד מכובד. למה נתקע אותם שם באמצע? ואיפה תשים את כל העם? אתה יודע מה זה 60 ריבו? שישה שבטים עולים למעלה, שישה שבטים, העם הזה מלא, ככה כולם רואים אותך ואתה רואה את כולם. אגב, מה? אל מול? כן. אל
אנקדוטה יפה בתשין למד ג' סוכות כל המועצות עכשיו הולכתי עבור בלילה מדליק לי עושים החבר'ה להקל כמו גדולות ככה מתנדורת נתתי את הברכה שפה איזה מעמד מרגש אז שימו לב איך הווייז המקראי מוביל אותנו עד לכאן את אלג'לנו לגילגל איפה לגילגל רואים את הארגריזים ואת הריבן וכאן מנהלים טקס מיוחד הקדוש ברוך הוא, מעמד הברכה ומעמד הכללה זה הגלגל, זה הגלגל הזו שעליה מדברים לא כתוב במקרא שזה רס טבור הארץ? לא, טבור הארץ? לא, כתוב הנה, הקראתי לך תמיד, הקראתי לך רס טבור ידוע אחד מהעמים של עמים אלה רגע, יוצאים משם אנשים, לא יוצאים אנחנו רואים שתמור עבר, אומר לו זה להרים אתה רואה כעצים, כערים, נכון? שים לב, אל תתרגש זה שם של מסורת מקומית תחשבו לכם עוד הפעם את עם ישראל הנמצא חציו אל הארגזים, חציו אל הריבל הוא מסתכל אל ארון הברית הכהנים והלווים ומכבדי הישוב מסתכלים אליהם, שפנים כפנים לכאן אומרים אמן, לאחר מכן ארור, בהחלט מעמד מרגש. אבל מזבח יהושע שנמצא דווקא נמצא לכאורה על הצד המזרחי. יש מי שמנסה לומר שהיו צריכים גם לראות את המזבח. אני אגב הסתכלתי בכתובים, לא היו צריכים לראות את המזבח, היו צריכים לראות את הארון. לא קשור. אבל משום מה, היו כאלה שהיה להם אובססיה להגיד שהיו צריכים לראות את המזבח, ואם צריכים לראות את המזבח. אז אלה שעומדים על הרבה רואים, אבל מה עם אלה שעומדים את הער, העומדים על הרבה? לא רואים. עד כדי כך השתרשה הרצון לתרץ את הרב יואל בן נון, אפילו הציע לזהות את הר גריזים, הר הברכה, עם הר כביר. העניין הוא שקצת קשה לעקור, כן, הר ככה כזה רציני ולהעביר אותו מכאן לכאן. הוא טוען שזה שיבוש שם, שהשומרונים העבירו את השם, אבל... רבותיי, בין כתפיו שכן, שימו לב איך יפה אנחנו רואים את השכם בין הכתפיים, כן, של... על שכם לא נעריך הרבה, אבל ואם כן, אני אקרא את השדה אשר מול שכן, אל מול פני העיר, תל בלת המזוהת כשכם המקראי, שער העיר נמצא בחפירות הארכיאולוגיות, אכן נמצא ממזרח, בדיוק ממזרח לאותו פתח, מרחק קצר, אנו מוצאים קבר, לא סתם קבר, קבר שיושב בלב האזור האזור הזה שימש כאזור חקלאי לא הגיוני שאנשים יקברו את מתיהם באמצע שטח חקלאי כזה הקברים נמצאים בדרך כלל למרגלות ההר בקצה דווקא שם אנחנו רוצים קבר שאכן עומד לפי כל הידיעות המקראיות כמו שאמרנו על פי הווייז המקראי היכן נמצא פני העיר של שכם ולכן המקום מזוהה עם קבר יוסף בהמשך לאחר סיפור אבימלך אבימלך הרי שורף את העיר וזורע אותה מלח העיר נחרבת המשיכה להתקיים ככפר קטן בשם מעברתה, כן? ובהמשך מעברתה, למה מעברתה? כי מי שרוצה לעבור כאן בין הערים צריך לעבור דרכה, נכון? אם הוא הולך לכיוון ההוא זה מעברתה לכיוון ירושלים. אם הוא הולך לכיוון השני זה מעברתה לכיוון טורלוזה. אתם זוכרים מה קרה במעברתה לטורלוזה? שרף אספסיאנוס את התורה. אפוסטמוס את התורה. הכפר טולוזה משמר את השם טורלוזה. בשביל להגיע צריך לעבור להקדיש את הר עיבל ואנחנו מגיעים אל טולוזה שנמצאת... למה? טולוזה שם?
צריך אבל להגיד, אתה רוצה להגיע, אתה נכון? אתה צריך להכיס, נכנס במעבר, היית רוצה, זה לא משנה אם אתה נכנס. למה לא מכאן דו? מכאן, אין בעיה. בכל מקרה צריך לעבור דרך הכפר מעבר, אתה לאיזה כיוון עבר. נכון? אתה רואה שצריך לעבור בדרך בין שתי ערים. יש כפר שיושב על הדרך הראשית נקרא מעברתה, למה? כי כולם חייבים לעבור דרכו. אם הם רוצים להגיע לטורלוזה, לאיפה הם צריכים לנסוע? צפונה. נכון, לכן המעברתה לטורלוזה, כי הם היו כנראה על המעבר, בדרך לטורלוזה, לכן נקרא מעברתה לטורלוזה. אחת מהצעות הזיות. נראה לי שזה קצת רחוק, וגם מדובר על הרבר של מישור. למה לא נחשב שמעמד היה הרבה יותר, העיר הזאת לא הייתה אז ככה. אז בואו, יכול להיות, הכל יכול להיות. אני מנסה אבל לעלות היגיון פשוט. מדובר בעם של גדול מאוד, נכון? אני אדבר עכשיו על עם עצום של מאות אלפים, חציון מתחלק, עומד, כל ההר הזה, אתה מסתכל, כולו מלא אנשים. זה כמה מיליון. כל ההר הזה מלא אנשים. עכשיו, אם אני רוצה שכל אנשים יראו אותי, ואני אעמוד ממש מתחתיהם, חלק אלה שקרובים יראו אותי, מסתכלים במורד, אלה שלא, יש להם, אתה יודעת, בטן של אנשים. נכון? אני, שאני נמצא למטה, וצריך להסתכל על כל האנשים, שאני אסתכל על ההר, אני רק את אלה שנשקפים אליי. אלה שעומדים מאחורה, אני לא אראה. אותו דבר, אני נמצא להר השני. בדרך כלל, שנמצא בממד צר של מבט, נכון? ממד צר, אני רק את אלה שמולי. אבל אם אני מעמיד כאן, מקום גדול יפה, טקס מרשים, נכון? זה 60 אלף איש, כל יש, נכון? אני רואה מכאן את הכל. אני יכול לראות את כל העם מכאן, ואת כל העם מכאן. כל העם רואה גם אותי. למה לי להצמד אליהם? אפשר להגיד שהם גם עמדו שם, אין שום בעיה עם זה. אני אומר אבל, האזור זה משם ועד פה, בסדר? מאיר, פשוט היה רק עוד. אז מעבד הברכה והקללה היה פה ממש. לא מצאנו פה את השלט עם השמות של המקומות שמור ליהושע בן נון. לא, לא, לא. אבל הלכנו ההיגיון של הקרדופי, הוא אומר שזה האזור הזה. אתה רואה? האזור, אתה משקיף עכשיו, או מפה או כאן, אתה משקיף על האזור שבו היה. זה עם ישראל השומר. חציו על הר ריזין. כבר בלו באמת להר. בלו להר, ודאי, כן. היו עמיתים לטיולים, ידעו לעלות להם. אין בעיה. הם הלכו 40 שנה במדבר, ההר כזה לא היה בשבילהם כזה סיפור. ביום אחד. לעלות על להר. אנחנו לא רואים מכאן את קבר יוסף, כי הוא נמצא מאחורי המבנים, וקשה לראות אותו ולזהות אותו. הירוק זה ליד. חבר'ה, אם תרצו לראות את הכיוון הכללי, אתם רואים מולנו יש כנסייה, נכון? כיפה אדומה, נכון? יש כיפה ירוקה זרומה לידה המזבח. שימו לב, ממש במרכז הבאתי בעמק. יש...